הוא כלב השמירה של המונה ושל הארנק שלנו. אנחנו שלמדנו כי תמיד טוב מראה עיניים עם שמע אוזניים, מחליטים להעמיד את השסתום בשורת מבחנים. המבחן הראשון הוא כאן, ברחוב גד מכנס. הנה השרברב שאיתנו מחבר את שסתום העל חוזר לצנרת של מכנס 11. התחקירנית שלנו עדיין עומדת על משמרתה בחדר האשפה של מכנס 9, ואנחנו חוזרים על הניסוי הקודם. את יכולה לסגור? אנחנו רואים תזוזה? אנחנו כבר שום השפעות על השעון, השעון עומד מצב סטטי ולא זז. הבעיה נפתרה, כשפותחים את הברז של מכנס 9, המונה של מכנס 11 לא זז. השסתום מחסל את בלגן המים ועושה טוב לדיירים. צריכת המים, לפני ששמנו את השסתום על חוזר, הייתה 80 קוב לצריכה המשותפת לבניין, אחרי ששמנו את השסתום על חוזר, צריכת המים המשותפת ירדה בין 30 ל-40 קוב לכל הבניין. לפני המשך המבחנים בשטח, לפני שנחליט סופית אם לאמץ אל חיקנו את שסתום העל חוזר, אנחנו חוזרים אל הצנרת שהקמנו במכון התקנים, כדי לבדוק את יעילותו בתנאי מעבדה לעיני המומחים. דוד הטכנאי מפרק את שני המונים התחתונים ומרכיב לכל אחד שסתום על חוזר. הברזים של שניהם סגורים, רק הברז העליון פתוח. אחרי רישום הקריאה הנוכחית של המונים, דוד פותח וסוגר את הברז העליון במשך 5 דקות. זוכרים מה קרה כאן בלי השסתומים? שני המונים של הברזים הסגורים הסתובבו ורשמו צריכה פיקטיבית. עכשיו, עם השסתומים, מד המים העליון מסתובב, כי הברז פתוח ומבוצע הצריכה, אבל שני המונים שמתחתיו לא זזים. לאור הממצאים של הניסוי שערכנו פה היום, אנחנו נפנה לוועדת תקינה ונבקש לערוך רוויזיה בתקן, ובהזדמנות זה אני פונה לכל ספקי המים לשקול מחדש את הנושא הזה של התקנת הצורך, להתקין שסתומים חד-כיווניים במוצא מדי המים. ברור לנו עכשיו כי השסתום שעשה עבודה טובה בתנאי מעבדה, ינצח גם את האבסורדים שחשפנו בשטח. מדי מים שמשפיעים זה על זה באותו בניין וגם מבניין אחד לבניין הסמוך. אנחנו חוזרים אל רחוב דוד פינסקי 40 בחיפה, אל הבניין שמד המים שלו פצח בריקודים כאשר פתחנו את הברז בגינה של הבניין הסמוך, ברחוב ניצנים 7. האינסטלטור שלנו מתקין שסתום על חוזר למד המים הראשי של הבניין. אנחנו פותחים את הברז של ניצנים 7, המונה של פינסקי 40 לא זז. עכשיו, כשיש לו שסתום על חוזר, המונה חטף שיתוק, ולא נרשמת שום צריכה. פתאום הצריכה ירדה פלאים, הצריכה של, של הגידה ירדה מ-300 ומשהו, 400 ומשהו, ל-25. אני מסתובב פה בעיר ואני לא מוצא שסתומים בשום מקום. ברחוב לאון בלום 37 בחיפה, היו בטוחים שעיריית חיפה ותאגיד מי קרמל השתגעו. הגיע חשבון של אוגוסט, ספטמבר, וחשכו עיניי. ראיתי צריכה משותפת של 18 קוב לכל דייר. לאן הלכו המים? אם הייתה לי בריכה, על הכיפק, הייתי מוכן לשלם את זה. האל לא מוכן לוותר. לא מוכן שהוא ושכניו ישלמו על צריכה פיקטיבית בממדים כאלה. הראל שולח מיילים, מטלפן, נפגש, פונה להיגיון של התאגיד, אבל שום דבר לא קורה. חשבון המים הבא, עבור אוקטובר-נובמבר, ממשיך לתעתע, ודוחף לכל דייר צריכה משותפת לא הגיונית של 16 קוב. 288 קוב מ-18 משפחות. בא המהנדס מטעם העירייה, שאחראי על הצנרת בחיפה ומכיר את הכל, הוא בנה כאן את הצנרת, את הכל. בא, הסתכל ושלח לי מכתב שהצנרת בסדר, הוא לא רואה שום פיצוץ, הוא לא רואה שום נזילה, אלא אם כן, גם השעון בסדר, כל החיבורים בסדר, אלא אם כן, יש בעיה בשעונים הפרטיים. תחקירנית קולבוטק הולכת לפגישה בתאגיד החיפני מי קרמל ונכנסת לחדרו של המנכ״ל, נור אלדן.
הסבר משכנע או פתרון לאבסורד היא לא מקבלת כאן. זה בעיות שצריכים להשתמע על מערכת ההולכה ומערכת המדינה. אחת משניהם מזייפת, בסדר? וצריך לבדוק איפה זה. מערכת המדינה, אני אומר לך, עזוב, מה שלא הוחלף נחליף, אנחנו נבדוק אותו ונבדוק כל שעון ושעון. once השעון הכללי נמצא תקין, אני לא יודע יותר מזה לעשות שום דבר אחר. אחרי מאבק מורט עצבים שנמשך שנה וחצי, נכנע תאגיד המים, הועיל להחליף את מד המים הראשי וגם התקין לו שסתום על חוזר. בעיית הצריכה הפיקטיבית נפטרה כבמתי כסף. חיכינו לעוד חשבון מים דצמבר-ינואר, והצריכה הייתה נורמלית. כמובן שהייתה צריכה משותפת של שני קוב, אבל זה לא כמו הצריכה המטורפת של אוגוסט-נובמבר. תאגיד המים, בתרגיל שקוף של התחמקות מאחריות, כתב לדיירים. בהמשך לפנייתכם בעניין צריכה חריגה, לאחר סדרה של בדיקות הנדסיות, לא נמצא לצריכה החריגה הסבר הנדסי, שתלוי במערכת המדידה או בשליטת תאגיד מי קרמל. על אף זאת, ולפנים משורת הדין, הוחלט לתת זיכוי לחודשים אוגוסט עד נובמבר 2010, במתכונת זיכוי נזילה סמויה. יש לי את כל התיעוד שהיה כאן מהנדס מטעמם וטען שאין נזילה. אז למה הם מחזירים לי על נזילה? לא הייתה נזילה. למה הם מחזירים לי לפי סעיף של נזילה, סעיף אני לא יודע מה זה? וכשאתה שואל את זה? אין להם תשובה. ככה זה. תגיד תודה. באמת תודה רבה לתאגיד מי קרמל, שהוציא את הנשמה לצרכניו במשך שנה וחצי עד שהודה בצדקתם. אנחנו חוזרים גם לעיר מודיעין, אל הבניין החדש ברחוב רבקה אימנו 16, הבניין הקסום, שבו כל דייר שפותח את הברז מפעיל את המונים של שכניו. הנה השרברב מתקין שסתומי על חוזר למדי המים הפרטיים. התקנו את העל חוזר, בואו נראה מה התוצאה. נפתח את הברז ויסגור ונראה אם הוא זז. השעון לא זז, העל חוזר עשה את העבודה שלו כמו שצריך, דירה מספר 7 לא זז, דירה מספר 1 לא זז השעון, דירה מספר 3 גם לא זז, דירה מספר 5 השעון ממשיך לזוז, עליו לא יצאנו העל חוזר. זוכרים את הדירה התל אביבית הבטולה שאיש מעולם לא גר בה, אבל לפי חשבונות המים כאילו חיה כאן אוגדה של קרפיונים? בעל הבית חי באיטליה, איש לא נכנס לדירה, כל הברזים בסגורים. ובכל זאת, ב-41 הימים האחרונים, המונה השתולל, כמו שהתרגל, 7 שנים, ורשם צריכה מטורפת של 53 קוב, 1,300 ליטר ביום, ואפילו טיפה לא יצאה משום ברז. ואין אף אחד בבית, זו צריכה פיקטיבית שעולה המון כסף. ובכן, גם בבניין הזה, שסתום על חוזר קטן, פתר בעיה גדולה. ומונה הזרימה נכנסת ויוצאת, אין יותר צריכה פיקטיבית, וכל דייר משלם סוף סוף רק על הצריכה הריאלית שלו. כמה פשוט, כמה צודק. פרופסור ראובן גרונאו הוא בר סמכה יותר מכולם בכל הקשור לתעריפי המים. הוא שקבע אותם. הוועדה הממשלתית בראשותו ישבה שנתיים, עשתה עבודה יסודית, ומסקנותיה אומצו כתורה מסיני. הפרופסור מספר לנו את מה שלא ידענו, או ידענו ושכחנו. משק המים מומן כולו על ידי הצרכנים. הם שילמו את הקמת הצנרת, הקמת כל מערכות המים, באמצעות היטלי ביוב, היטלי מים, שאותם הם משלמים לקבלנים, כאשר הקבלנים משלמים אותם לעיריות. היום הצרכן נדרש לשלם פעם שנייה את מה שהוא שילם פעם ראשונה, אבל בעצם הצנרת בתוך האדמה שייכת לו. הנה ירד האסימון. לא רק על מים אנחנו משלמים פעמיים, כשהם נכנסים, יוצאים וחוזרים, גם על הצינורות שילמנו פעמיים. דוגמה אופיינית לשיטת כך דופקים את האזרח הוא שסתום העל חוזר. בחוק תאגידי המים נקבע מפורשות. על התאגיד להתקין מתקנים ומערכות למניעת הלמי מים. שסתום העל חוזר הוא זה שמונע הלמי מים, והם אלה שמנפחים את חשבון המים.
כל הגורמים המעורבים יודעים שהשסתום הזה הוא התרופה למחלה, אבל מפילים את התיק עלינו. הקבלן לא התקין כי התקן לא מחייב אותו. העירייה לא התקינה מאותה סיבה. התאגיד לא מתקין כי זה עולה כסף. הפתרון הצודק והנכון הוא רוויזיה. שינוי בתקן הישראלי שישווה אותו לתקן האירופי. שינוי שיחייב התקנת שסתום על חוזר בכל בניין. על חשבון הקבלן בדירות חדשות, על חשבון התאגיד בדירות ישנות. זה מגיע לנו, כי גם ככה אנחנו משלמים עבור מים יותר מכל אזרח בכל מדינה. אנחנו, כפי שתראו מיד ותתרכזו, אלופי העולם במחיר המים. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות, ומיד בסיומה נחשוף את השיגעון הכי גדול של המונה. בצינורות מסתובב המון אוויר, שמקורו בלחץ מים נמוך, וגם בעבודות תשתית המבוצעות בצנרת העירונית והפרטית. האוויר הזה מגיע אלינו הביתה דרך הברז, והמונה סופר אותו, כאילו הוא מים. אוויר במחיר של מים. עוד נוכיח לכם שלמונה יש גם חוליה חלשה, ואפשר לרמות אותו. אפשר, אבל מי רוצה להיות גנב? אפילו שמחיר המים בישראל הוא הגבוה ביותר בעולם. על כל אלה וגם על תגובות התאגידים ורשות המים, מיד אחרי הפרסמות. יישארו עמנו ותופתעו. תודה שנשארתם איתנו. יותר מדי אוויר מסתובב בתוך הצנרת העירונית, וזאת בגלל לחץ מים נמוך וגם עבודות תשתית בצנרת. האוויר לא נשאר בצינור, הוא מגיע אלינו לברז, והמונה הדירתי סופר אותו כאילו הוא מים. אוויר במחיר של מים. הרבה אוויר נכנס והרבה כסף יוצא. הכסף שלנו. מיד תראו כמה ואיך. עוד נחשוף תעלול ממזרי של מד המים. התעלול היחיד שלו שפועל לטובתנו. יש דרך לקבל מים בלי לשלם. לגנוב בחסות המונה. אפשר, אבל כמובן אסור, וגם פלילי. אין שום הצדקה, לא כלכלית ובוודאי לא מוסרית, לסחוט מאיתנו סכומי עתק בחשבונות מים מנופחים ושקריים. שולחים יד צמאה לכיס שלנו כדי לתקן את מחדלי העבר, ואנחנו משלמים חשבון מנופח גם על מחדלי ההווה. המחיר היה צריך להיות אולי פי שתיים, אבל בטח לא פי שלוש, בטח לא פי ארבע, בטח לא פי חמש וכדומה. אם אתה מוצא סכנים שחשבונם גדל פי חמש, אז בתור נציג הסכנים אני יכול לבוא ולהגיד לך דופקים את הסכנים.